אבל בואו נדבר באמת על עוד עניין, וזה הפגיעות המאוד קשות, הפגיעות המיניות שהיו כאן בשבעה באוקטובר, ונגיד שלום לעינת פישר ללו, מנכ"לית שדולת הנשים, שלום לך. שלום. אז זה באמת דבר שאנחנו שומעים, וככל שחולפים הימים, אנחנו מתוודעים לעוד ועוד עדויות, ויחד עם זה מזדעזעים מהשתיקה הרועמת בעולם, כשאתמול, בפעם הראשונה, ארגון הנשים של האום הוציא איזה מין אמירה כזאת שהיא גם כן מאוד מאוד חלבית. נכון. צריך להגיד, עם זאת, שהאמירה שהייתה אתמול הייתה אמירה משמעותית, במובן הזה שסוף סוף ה-UN Women, ארגון הנשים של האום, הכיר בעובדה שהיו פשעים של החמאס, גם הצביע על החמאס באופן ספציפי, וגם הכיר בעובדה שהיו פשעים מגדריים בשביעי באוקטובר. צריך להגיד שה-UN Women, משבוע אחרי פרוץ המלחמה, מהשביעי באוקטובר, הוציא הצהרות שבאמת התעלמו לחלוטין מהזוועות של חמאס, התעלמו לחלוטין ממה שעשו שם לנשים, התעלמו מהחטופות ומהחטופים ומהילדים. ובאמת בחודשיים האחרונים כמעט הופעל לחץ אדיר על ידי ארגוני אנשים, גם שדולת אנשים, גם הנציבות של כוכב אל קיים וארגון מרכזי הסיוע ומרכז רקמן ועוד רבים, כדי לשנות את העמדות של ה-UN Women, וזאת הייתה ממש עבודה סיזיפית, וראינו ביום שישי את התוצאה הראשונה שלה, וכמו שאמרת, זה מאוד חלבי, זה מאוד ראשוני, וזה ממש לא מתחיל בכלל לגעת במחויבות האמיתית שיש ל-UN Women, ובכלל לארגוני אנשים כלפי נשים בישראל וכלפי מה שקרה בשביעי באוקטובר. בוא נדבר רגע על הסדר גודל של מה שקרה, בלי כמובן להיכנס לשמות מתוך כבוד לכל מי שנפגע שם באירוע הזה. אנחנו מדברים על אירוע גדול עם פגיעה במספר גדול מאוד של נשים, נכון? נכון, אני אגיד רגע גם, אני צריך להגיד, עבודת איסוף העדויות והראיות נמשכת גם בתוך הנציבות, גם הארגונים הקימו ארכיון, כמובן מה שנעשה במשטרה ובכוחות הביטחון. העדויות הולכות ומצטברות, צריך להגיד גם נשים שנשארו ונפגעו חלילה, אז זה לוקח זמן. יש סדרה של עדויות גם מאנשים שהגיעו לזירה ומה שהם ראו שם, גם סרטים שמחבלי החמאס המזוויעים פרסמו באותו יום, גם מהחקירות, גם מהעדויות כמובן. אז העדויות הולכות ומצטברות, וממה שאנחנו באמת מבינות, מדובר באירוע בסדר גודל גדול. זאת אומרת, לא מדובר, כמו שחלק מנסים להציג את זה, במקרים ספורדיים, במישהו שקשל, ממש לא, בדיוק ההפך. זאת אומרת, היה מדובר באסטרטגיה, זה מדובר במשימה שהם נשלחו לעשות אותה, מדובר באירוע בהיקף גדול, שממש היה חלק ממה שקרה בשביעי באוקטובר, היה חלק מהזוועות ומהמתקפה שנעשתה שם, ואני מניחה שעוד ייקח הרבה זמן עד שנבין את סדרי הגודל האמיתיים של הזוועות האלה וגם של הפשעים המגדריים. יש קושי מאוד גדול, כי מצד אחד תמיד מדברים על פוסט-טראומה, שאם לא מטפלים בהתחלה, היא הולכת ונהיית קשה יותר. מצד שני, אנחנו יודעים שבמקרים כאלה, בתקיפות מיניות, הרבה פעמים לוקח זמן לאותה אישה בכלל להתחיל לדבר על זה ולהתנהל מול הדבר הזה. איך מגשרים על זה ואיך פועלים מול אותם נשים שנמצאות פה עכשיו? אז אני אגיד אמירה כללית, אני כמובן אגיד שהשותפות שלנו באיגוד מרכזי הסיוע וגם בלובי מאבק באלימות מינית עובדות ועושות מה שהן יכולות כדי לעזור גם ברמה הפרטנית, אבל אני באמת אגיד, וגם אני אגיד שיש הרבה מאוד שמועות והרבה מאוד סימני שאלה לגבי הדברים, אני רוצה לקוות שברמה האישית אותן נשים מקבלות מיידית את הטיפול, וגם צריך לקרוא למדינה להגיע לאותן נשים ולתת להם את כל הטיפול שהן צריכות, בין אם אנחנו יודעות בוודאות ובין אם לא. ואני אגיד שוב שברמה הכללית יותר, אכן העדויות נאספות לאט לאט, ואני מאוד מאוד מקווה שלאט לאט נצליח לגשת ולגעת לכולם, ובסוף נבין את היקף הפשעים ונבין מי צריכה טיפול. שוב אני אומרת, אני מקווה מאוד שברמה הפרטנית המדינה יודעת לגשת לנשים שחזרו משם, לנשים שניצלו מהזוועות של השביעי באוקטובר, ולהגיש להם את כל הסיוע שהן צריכות, כי בדיוק כמו שאת אומרת, בוודאי לא, זה לא יגיע לידיעת הציבור, זה צריך להיות טיפול פרטני ומאוד מאוד רגיש כמובן ומאוד מקצועי. רק נגיד שחלק מהבעיה באיסוף העדויות זה שחלק מהמותקפות בצורה כל כך ברוטלית לא שרדו את האירוע בסופו של דבר.
נכון, האמת המזעזעת היא שאנחנו מבינות שהרבה מהנתקפות גם נרצחו אחר כך באותה באמת התקפה ברברית ומזוויעה, ולכן חלק מהעדויות שיש, ואני כמובן לא אכנס לפרטים, הן מאנשים שהגיעו לזירה. אנשי זק"א, אנשי טיפול, אנשים שראו את הזירות ויודעים להעיד על מה שראו עיניהן. מדובר על תקיפות, לא רק תקיפות מיניות, תקיפות מגדריות בכלל, ושוב אני מעדיפה לא להרחיב, אבל כן חלק מהדברים שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים על נשים שנרצחו ושהותקפו לפני כן. כן, אנחנו שמענו חלק מהדויות בוועדה למעמד האישה אצל חברת הכנסת פנינה תמנו שטה. גם לא נחזור על על העדויות שהיו שם, זה אי אפשר לתאר את זה, באמת אי אפשר לתאר את זה. נכון, אני רק אגיד שרק זה הופך את השתיקה העולמית לאפילו יותר בלתי מובנת, ובאמת זה ממש הפרה של כל כלל בסיסי של ארגוני זכויות אדם וארגוני זכויות נשים, ואני מאוד מאוד מקווה שהם כולם יתעשתו בצורה מאוד משמעותית וישמיעו קול מאוד גדול וילחמו להגנת החטופות ולהחזרתם והחטופים, כמובן. שמעתי הבוקר שעשו איזשהו סקר פה, איזשהו מחקר, וראו שהמון נשים שבכלל לא היו חלק מתוך האירועים של 7 באוקטובר, יש להם כל מיני תסמינים כאלה, איחור במחזור, חוסר שינה. כלומר, כולנו כנשים באיזשהו מקום מזדהות עם הזוועות האלה ומושפעות מזה באופן אישי. זה מאוד נכון, ושוב, אני אגיד גם בפנייה שלנו, גם בכל העבודה שעשינו עם הממשלה, אז עבדנו גם עם הארגונים שהם ארגוני טיפול. צריך להגיד שני דברים. אחד, שכמובן גם כל אישה שעברה איזושהי חוויה או איזושהי תקיפה בהיבטים המיניים לאורך חייה, אז כמובן שהאירוע הזה הוא אירוע שמעורר פוסט-טראומה והוא אירוע מאוד קשה להתמודדות, אבל בדיוק כמו שאת אומרת, יש פה מדינה שלמה בטראומה. יש פה מדינה שלמה זוועות באמת הן כל כך מחרידות והאירועים הן כל כך קשים והתקיפות הן כל כך מזעזעות, שאני חושבת שאגב לא רק נשים, אני חושבת שכל אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל חווים את זה, ובטח בהיקף הזה התגובה היא מאוד מאוד קשה, האירועים הם מזעזעים, גם תחושת המוגנות ותחושת הביטחון התעררה בצורה מאוד קיצונית, העובדה שזה קרה בתוך בתיהם ובתיהן של אותן נשים, ולכן אני בהחלט חושבת שיש פה מדינה שהיא בטראומה, ואני אגיד, וזה אומרות נשות טיפול, שהעובדה שגם לא מאמינות לנו, ושאנחנו צריכות כל הזמן ונתקלות כל הזמן באנשים ונשים שאומרים שזה פייק, ובארגונים שמסרבים להכיר במה שקרה, בוודאי לא עוזרת, אלא מחמירה את המצב, וזה שלא ניתנת לנו הכרה במה שקרה, מחמירה את הטראומה, ואין לי ספק וזה גם חלק ממה שביקשנו מהממשלה ומהמשאבים שביקשנו מהממשלה להשקיע, אין לי ספק שאת ההשלכות על כל אזרחי המדינה ועל כל אזרחיות המדינה, אנחנו נראה לו תקופה מאוד מאוד ארוכה. אז מה עושים באמת מול עולם שפשוט לא רוצה לשמוע את זה? איך מתמודדים עם העניין הזה? צעד צעד. אני אגיד שוב שאנחנו באמת מ-7 לאוקטובר ובטח מ-14 לאוקטובר, שזה היום שבו היון ווימן הוציאו את ההודעה הראשונה שלהם, שפשוט התכחשה לחלוטין למה שקרה. אז ארגוני אנשים, ושוב אני אומרת, זה כמה ארגוני אנשים, לא רק שדולת אנשים, עושים שורה של צעדים. אנחנו גם הוצאנו פנייה שהיו חתומים עליה 150 ארגונים בארץ ובעולם, זאת הפנייה הראשונה, והוצאנו פנייה נוספת. התחלנו לאחרונה לקיים פגישות מקצועיות, גם היון ווימן הודו בזה, פגישות מקצועיות ממש עם אנשים עצמם, והאנשים מתוך הארגונים, מתוך האום, כדי שיפגשו את העדויות ממקור ראשון, שיפגשו גם משפחות, וישמעו את הדברים בצורה יותר ברורה. אנחנו חושבות שבהחלט הייתה לזה השפעה. יש כמובן קמפיינים ועצומות, עשינו הפגנה בשבוע שעבר, עשינו הפגנה יחד שלודת אנשים, ארגון מרכזי הסיוע, עם כמה אנשים מול מתי האום. אנחנו משתדלות בכל יום או בכל יומיים, לעשות עוד ועוד צעדים מול ה-UN Women ומול ארגוני אנשים בעולם, כדי לא לתת לנושא הזה לרדת מסדר היום. וזה כמובן סיזיפי, זה כמובן מאוד מתסכל. אנחנו כן מתחילות לראות את התוצאות, אנחנו כן מתחילות לראות שיש איזושהי הכרה ראשונית, כמובן לא מספיקה, ואנחנו לא נפסיק. מה שאתם רואים ברקע זה הפגנה בניו יורק, יש סדרה של הפגנות בניו יורק, גם השבוע מתוכננת הפגנה כזאת בניו יורק, והעניין הוא לא לתת לנושא הזה לרדת מסדר היום, ולרתום את כל מי שאפשר בארץ ובעולם, ושגרירים שגרירות, כדי שהנושא הזה לא ירד, ושהארגונים האלה ייקחו אחריות וימשיכו ולא ישתקו ויגנו את הדבר הזה. ואני מקווה שנצליח, אני מקווה שנתקדם גם עם UN Women, ושהעמדות שלהם יהיו הרבה יותר אסרטיביות ויעזרו לנו בלחץ הבינלאומי להגן על מי שנמצאת בידי אותם מרצחים, ולהחזיר את כל מי שנמצא ונמצאת שם, כי בסוף זאת המטרה הראשונה שלנו. עינת רחל עזרי פה באולפן, רוצה להגיב. היי. רחל.
שלום עינת. קודם כל, כל הכבוד על העבודה החשובה. אני רוצה לשאול, איך את רואה את זה לטווח ארוך יותר? זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו הגענו לאיזשהו רגע שאנחנו רואים שיש פה קו פרשת מים. אנחנו לא דמיינו שהאום יגיב ככה, אנחנו לא דמיינו שזה ייקח כל כך הרבה זמן. איך את רואה לטווח ארוך גם את השינוי בנושא הזה, וגם האם יש עבודה שאתם מתכננות כדי לוודא שלאורך זמן אנחנו לא נתמודד עם אותו דבר ביחס לנשות מדינת ישראל? וואו, תודה, זו שאלה ממש חשובה. אני קודם כל חושבת, ואמרתי את זה גם באותו דיון של הוועדה לקידום מעמד האישה, אין ספק, ובדיוק כמו שרחל אמרה, הגענו לקו פרשת מים. המאבק הפמיניסטי הבינלאומי העולמי, שצבר תאוצה ב-2017 בתנועת מיטו, ובאמת נחשב לאיזושהי תנועה מאוד חזקה ומאוד גלובלית ובלתי מתפשרת ושלא עושה הבחנה, ספג מכה מאוד מאוד קשה בשביעי באוקטובר, והפך להיות מאבק שעושה הבחנה, הפך להיות מאבק של כן אבל, שמאבק שמבחין בין נשים לפי הלאום שלהם, מאבק שעושה שיקולים פוליטיים ושיקולים יום שיאמרו אפילו גזעניים, אבל בוודאי לאומיים בתוך המאבק הזה, והוא לא ייראה אותו דבר. אני חושבת שאת המחיר על מה שקרה לא ישלמו רק נשים בישראל, ישלמו נשים בכל העולם בפעם הבאה שזה יקרה, בגלל שזאת לא אותה תנועה חזקה ובלתי מתפשרת, זאת תנועה שיש לה אג'נדה ויש לה שיקולים אחרים לגמרי מהשיקולים הפמיניסטיים. אני חושבת שהתפקיד שלנו יהיה, אחרי שנעבור את המשימה החשובה שיש לנו, אחרי שיחזרו הלוואי כל החטופות והחטופים, ואחרי שנעבור את המאבק הזה שהוא כרגע מה שאנחנו מתמקדות בו, לעשות בדיוק את זה, להזכיר לעולם ולעבוד מול אותם ארגונים ובעיקר מול אותם מוסדות, כדי לנסות ולהחזיר את האובייקטיביות לתוך המאבק הזה, כדי לנסות ולהוציא הצהרות ברורות שאומרות שההגנה היא על כל אנשים, מכל לאום, מכל חלקי העולם, ולנסות לנקות את אותם שיקולים חיצוניים ואת אותה סובייקטיביות ואת אותה צביעות נוראית מתוך המאבק הפמיניסטי, זאת תהיה עבודה לשנים. אני באמת חושבת שהלכנו עשרות שנים אחורה. נשות העולם הלכו עשרות שנים אחורה במה שקרה ובתגובות של ה-UN ושל ארגוני אנשים, וזאת תהיה המשימה הבינלאומית הבאה שלנו, לנסות ולחזק חזרה את המאבק הפמיניסטי, ולהחזיר לו את האובייקטיביות ואת האמינות. וממש לפני שאנחנו נפרדים, עצם הדרישה של מדינת ישראל לקבל קודם כל את הנשים והילדים, אני מצטערת שאין בתוך זה גם את החיילות, היא לגמרי מוצדקת לאור האויב שאנחנו ניצבים מולו. נכון, אני ממש מילה על זה. זה ברור שאנחנו רוצות את הגברים בבית, אנחנו רוצות את האבות בבית, אנחנו כואבות את כאבם, זה צריך להיות ברור, אנחנו לא חושבות שיש מישהו או מישהי שחשובים יותר. אנחנו כן יודעות ואנחנו רואות ומבינות, ככל שעוברים הימים, שנשים נתונות שם לסכנות אחרות ונוספות, ולכן אנחנו שמות איזשהו דגש על הסכנות שנשים נמצאות בהם, ורוצות אותם בחזרה כדי לוודא של מוגנות. כמובן שגם גברים חשופים לסכנות, ושוב אני אומרת, אנחנו רוצות את כולן כולם בבית, אבל באמת בתור תפקידנו כארגון אנשים, אנחנו שמות את הדגש על הסכנות הספציפיות האלה. אני אומרת שוב, המאבק שלנו להחזיר את כולן וכולם. טוב עינת, אנחנו מאוד מודים לך לשיחה החשובה הזאת. תודה רבה. תודה על מה שאתם עושים גם. תודה רבה.